בוקר טוב, רותי טל. בוקר טוב. אני מאוד מאוד מתרגשת לראיין אותך במסגרת הפרויקט המדהים הזה, חרוזים 555, ו, אה, ו, ולהציג אותך משום שבעיניי את אישה מאוד מאוד מיוחדת, ופוריה, ויש מה לשמוע ממך וללמוד ממך. תודה. רותי, כן, את מייסדת השיטה צמיחה חדשה באמצעות מעגל הצבעים האינדיאני למוריאני. את מתקשרת, הילרית, מאמנת אישית, פסיכותרפיסטית, הוליסטית ונומרולוגית. הכלים שרכשת במהלך השנים הכינו את הקרקע לפיתוח השיטה שמחברת את האדם אל מסלול הנשמה שלו, ומשקפת לו את הדרך שבה הרוח, כלומר הנשמה והרגש, יכולים להתממש בעולמנו הגשמי. את כיום מלמדת קורסים להכרת מפת הנשמה, כשמפת הנשמה היא כלי יישומי מציל חיים, ואת זה את חווית באופן אישי, ואני ממש סקרנית לשמוע את הסיפור האישי שלך. את מכשירה מאבחנים מקצועיים, יועצים ומצמיחים בשיטה שלך, שנקראת צמיחה חדשה באמצעות מפת הנשמה. את מאבחנת ומייעצת גם באופן אישי, ולדברייך את עדיין מתרגשת מפוטנציאל הריפוי והצמיחה שטמון בשיטה, וגם פה אני יכולה להעיד באופן אישי שמפגש איתך זה תמיד מפגש של למידה והתלהבות ותשוקה מאוד גדולה להעביר את המתנות הנפלאות שיש לך. לפני כ4 שנים פיתחת ערכת קלפי אימון, ריפוי בצבע בהשראת צבעי הנשמה, ובה תהליכי ריפוי ומסרים מהנשמה. אני אשמח רגע לראות אם יש לך את הערכה, כן, כן, לראות אותה. יש לי, הנה, אלה, כן, זאת הערכה, ערכת כן. הקלפים שלי, ריפוי בצבע, בהשראת צבעי הנשמה. פה יש על העטיפה, יש את המעגל הקוסמי, ויש פה פרפר שמראה לנו כמה המעגל הצבאי, מפת הנשמה, בעצם יכול לעזור לנו לצאת לחופש, מה שנקרא. אז נפלא, אז בואי תספרי לנו על עצמך, כיצד ייסדת את השיטה, את מעגל הצבעים האינדיאני למוריאני, ואפילו את הקלפים. אני לרשותך. אז ככה, לפני כ-20 שנה, כשאני הייתי תינוקת בת 48, בני האמצעי היה בכיתה א' ולקח רטלין. הרטלין גרם להתפרצות תסמונת טורט אצלו, והתסמונת גרמה לו להיות שונה מילדים אחרים. אנחנו גרנו אז בקיבוץ, והילדים בקיבוץ התעללו בו בשל השונות שלו. אני לא ארחיב כאן, אני רק אומר שמצאנו את עצמנו בגיל 48 עם 3 ילדים בגיל בית ספר מחוץ לקיבוץ. כדי להציל את הילד אנחנו עזבנו אל העיר בלי יותר מדי אמצעי פרנסה ועם 3 ילדים בגיל בית ספר. אז בתוך החוויה הזאת, שנראתה לי בהתחלה כמו הקושי הכי גדול שחוויתי בחיים שלי, הסתבר שהסתתרו לי מתנות ענקיות, שתכף אני אפרט אותן. אני רק רוצה לומר שכל הסיפור הזה מאוד קשור למעגל הצבעים האינדיאני למוריאני, לשיטה שלי, כי המעגל הצבעים מראה לנו שבכל קושי ואתגר מסתתרת עבורנו מתנה ענקית. זאת אקסיומה, וזה לכל אחד, לא רק לנו, למשפחת טל שעזבה את הקיבוץ, ובהמשך אני אספר איך דרך המעגל אפשר ללמוד לזהות את המתנות שנמצאות באתגר ולהשתמש בהן. מעגל הצבעים האינדיאני, כמו שאמרת, הוא כלי יישומי שיכול להציל חיים. למה? איך הוא מציל חיים? הוא מראה לנו איך להתחבר אל הנשמה ואל מה שהיא מבקשת מאיתנו. וכשעושים דרכו עבודה ומתחברים לנשמה בארבעת הרבדים, ברובד הפיזי, הרגשי, האנרגטי והנשמתי, אפשר לחיות חיים מחוברים בכדור הארץ היפה שלנו. אז איזה מתנות הסתתרו לי בתוך הקושי הזה של עזיבת הקיבוץ ושל הילד החולה? המתנה המרכזית, אני חיפשתי דרך לעזור לבן שלי.
והוצאתי את כל ה-150,000 שקל שקיבלנו דמי עזיבה מהקיבוץ עבור 30 שנה על לימודים. אז לא אלאה אתכם בפרטים, אבל רק השורה התחתונה. השורה התחתונה היא כזאת: אני הצלחתי לרפא את הבן שלי בעזרת כל מה שלמדתי, ובעיקר בעזרת מפת הנשמה. היום הבן שלי הוא בן 32, הוא מורה למוזיקה, הוא נשוי, יש לו ילד ואין לו תסמונת טורט. וואו. איך המעגל הזה הגיע אליי? איך זה קשור למעגל הצבעים? אז חצי שנה אחרי עזיבת הקיבוץ, קיבלתי במתנה סדנת מעגל צבעים אצל מישהי שהיא לא עשתה את זה כמוני, אבל לצבעי הנשמה היה את אותו פירוש. ברגע שנפתחתי לזה, התחיל לחזור אליי ידע. אני רצתי ורשמתי הכל. ובהמשך הסתבר לי, לא מיד בהתחלה, אבל בהמשך הסתבר לי שזה היה גלגל הלמידה הראשון שהיה בלמוריה, ושם בלמוריה, בגלגול שלי בלמוריה, עסקתי בשיטה. והידע על מעגל הצבעים האינדיאני למוריאני, על מפת הנשמה, ממשיך להגיע גם אחרי 18 שנים, כי מדובר בנשמה שהיא אינסופית ורב-ממדית, אז מעגל הצבעים האינדיאני למוריאני עדיין ממשיך להתפתח, וזה פשוט מדהים איך זה מתפתח כל הזמן, ונוספים לו דברים חדשים, בהתאם ליכולת ההכלה שלי כמובן. שזה מדהים, וקיבלת הילד שלך הוא היה מתנה, הוא היה השעון המעורר שלך לידע קדום שבתוכך, ואת מעיזה להוציא את הידע, ולמעשה, ממה שאני הבנתי ממך, זה כבר לא מעגל צבעים אינדיאני, זה כבר מעגל צבעים רותי למוריאני, זאת אומרת את כבר מחוברת אל המקורות שמשם זה הגיע, ואת ממשיכה לפתח את זה בכל מיני דרכים, ואני ממש אשמח לשמוע אני אקרא לזה מעגל הצבעים הרותי, הרותי למוריאנית, שיש לה, קשה לי לקרוא לזה כבר מעגל צבעים אינדיאני, וחוויתי אותך, כך שאני יכולה לדבר מניסיון על היופי הנפלא הזה שאת מביאה לעולם. תודה, תודה, תודה. אבל בטח אתם טועים מה הקשר בין תסמונת טורט למפה. אז אני רוצה, אז אני רוצה לספר על העניין הזה, ברשותך. כשהידע התחיל להגיע אליי, אני רצתי ועשיתי את מפת הצבעים לבן שלי, בלי שאף אחד לימד אותי איך עושים אותה. היום אני מלמדת את זה בהמון מפגשים. אז ראיתי מה החיבור אל מפת הנשמה עשה לו. בפעם הראשונה בחיים שלו, הילד הזה הבין מהן החוזקות שלו שהן משתקפות לו במפה. זאת לא אימא שלו שאוהבת אותו, אומרת, אתה כזה וכזה, יש לך כל מיני דברים כאלה וכאלה, אלא הצבעים. אני לא התערבתי לא באיך שהוא צייר ולא באיך שהוא צבע ולא שום דבר. לא התערבתי. ולכן בפעם הראשונה הילד פשוט, מישהו שיקף לו והראה לו. ואני אתן דוגמה. אני אתן דוגמה כי זה נשמע קצת אמורפי כזה. אה, במפת הנשמה שלו ראינו את החשיבה היצירתית מחוץ לקופסה. הבן שלי סיים מגמת אומנות בבית ספר וגם למד הוראת מוזיקה, אבל נכון לנקודה הזאתי, שאני עשיתי לו את המפה, אנחנו בכלל לא ידענו שהוא כל כך מוכשר, כי הוא היה כל כך מוכה וחסר ערך בעיני עצמו, וכשראה את החוזקה המדהימה הזאת שלו, של החשיבה היצירתית, הוא העז וביקש גיטרה. קנינו גיטרה, והוא החל לנגן בה בלי שאף אחד לימד אותו לנגן. פתאום הוא הבין מי הוא. זה מה שמפת הנשמה עושה. היא גורמת לאנשים להבין מי הם באמת, מה הגודל של הנשמה, שיש לכל אחד, מה האיכויות שיש לנו, וגם מה האתגרים והקשיים. אז הביטחון שלו התחזק, הוא למד לקחת אחריות, הוא למד שהוא לא מסכן, והוא למד שהשינוי בידיים שלו, שזה היה
פשוט שינוי עצום ממה שהיה בקיבוץ. ואם תרשי לי עוד רגע, אז אני אספר סיפור שמראה את זה, שמראה איך אדם יכול לאזור את העוצמות שלו ואת הכוחות שלו, ובעזרת מה שהוא רואה במפת הנשמה. אז כשהוא עבר לבית הספר החדש, אני מאוד חששתי, כי אני הייתי הרבה שנים מטפלת ילדים, ואני מכירה ילדים, ואני יודעת שילדים מסוגלים להיות אכזריים, ועדיין הייתה לו תסמונת טורט. לא הייתי בטוחה איך הילדים בבית הספר יקבלו את זה. ובאמת, החששות שלי התממשו. בימים הראשונים הוא חזר הביתה בוכה ואמר שהילדים הציקו לו. אבל בזכות מה שאני ראיתי במפה, ואני לא יודעת מאיפה היו לי את הכוחות, אני חושבת שההדרכה מאוד ליוותה אותי, ואז לא ידעתי את זה פשוט, אז בזכות מה שראיתי במפה, אני אמרתי לו, אתה הולך למורה, ואתה מבקש מהמורה לעמוד בכיתה לספר לילדים מה זה טורט. כמובן, בהתחלה הוא התנגד, אבל אני לא ויתרתי. לא ויתרתי. הוא אמר לי, מה, אני עם הטורט אעמוד בכיתה ואספר לילדים מה זה טורט? אני לא מצאתי את עצמי לא מוותרת. והוא עמד בכיתה בסופו של דבר וסיפר לילדים מה זה טורט. באותו רגע הכל השתנה. הילד עמד על הבמה ושר בסוף השנה, כי באותו רגע הילדים נעשו החברים הכי טובים שלו. רותי, כן. את מספרת על סליחה שאני מתערבת לך בדברים, אבל את מספרת על הבן שלך, ואני אומרת, וואי, כל אימא שתשמע, שתשמע אותך ותיתן כזה חיזוק ודחיפה, ואת לא הלכת לדבר עם המורה, את, את אמרת לא תדבר עם המורה, את דחפת מאחור הדחיפה של אהבה, ואני חושבת שאת שידרת לו שהוא שווה, וזה מעגל צבעים, לכן אני אומרת מעגל הצבעים של רותי, זה גם רותי עצמה שהיא מדהימה, ואני מאוד סקרנית לדעת, כאילו, מה זה נותן לנו, מה זה הצבעים האלה, מה עושים, מה זה המעגל, כי באמת, את מספרת נפלא מה זה עשה לבן שלך, אבל מה זה באמת אמ, מה זה, מה זה, מה זה הצבעים האלה? אז תראי, השיטה שלי כוללת, קודם כל, השיטה שלי, למה זה עוזר לאנשים? אני אסביר את זה לעומק. השיטה שלי כוללת, ראשית אבחון, אבחון לפי מפת הנשמה, כל אחד בוחר את המקומות, את הצבעים באופן מאוד מיוחד, ועושים אותו באופן אישי או עם קבוצה. ואחר כך מי שרוצה יכול להמשיך או לקבל ליווי אישי מהתלמידות שלי או ממני, או להמשיך ללמוד בקורס זום ארוך שאני והשותפה שלי, יש לי שותפה מדהימה שהיא הייתה פעם תלמידה שלי ואני מאוד אוהבת אותה, אז בקורס חצי שנתי ארוך שנעשה בזום, ותוך כדי הלמידה, התלמידים עוברים בעצמם ועם עצמם תהליך צמיחה באמצעות המעגל. הם עושים בעצם את הלמידה מתוך החוויה. והלמידה מתוך החוויה זה הדבר הכי מדהים שיכול להיות, כי אז הם יכולים להעביר את זה לאחרים באותה צורה, אז אם הם באים עם כל מיני דברים לא פשוטים שקורים להם בחיים, יש לנו דרך במעגל הצבעים לטפל בזה. תכף אני אסביר את הדרך. עכשיו, אחרי שהם מגישים סטאז' ומגישים עבודות כדי לקבל תעודה, הלימודים, דרך אגב, מלווים בחוברת עבת כרס שאני הוצאתי, ואז מי שרוצה להמשיך בשיטה, יש מודולות לימוד שאני פיתחתי אחר כך. מי שרוצה להעמיק, כמו מעגלי זוגות, מעגלי הורים ילדים, אפשר לטפל במה הורים וילדים באו לעשות יחד, וממש יש שיטת טיפול בזוגיות, והמעגל הצבעים הכי רלוונטי לגלגול שלנו היום, מעגל לנפטרים משמעותיים שלנו, וכל זה. אבל זה פחות, זה המשך הדרך. מה שהכי חשוב להגיד, שבקורס החצי שנתי, או בליווי אישי שעושים, אנחנו לומדים בעצם
שזה גם מה שהנשמה רוצה שאנחנו נעשה. אנחנו לומדים לאהוב את עצמנו, להאמין בעצמנו ולכבד את עצמנו. אנחנו עדי, לומדים, כן, כן, סליחה שאני עוצרת אותך, כן, אבל בעצם את אומרת שהצבע במיקום שלו אומר עלינו, על הנשמה שלנו, איפה היא נמצאת, ואחרי שאני הכרתי איפה הצבע, למשל במרכז, שאני עשיתי במרכז שלי, הצבע היה סגול, כמה שאני זוכרת, במפה שאני יצרתי, ואז מתוך זה את אומרת לי את החוזקות, חולשות, ובעצם את נותנת איזשהו תהליך ליווי שאני עובדת, זאת אומרת, היותך מאמנת, הכישורים הנוספים שיש לך, בדיוק, למעשה מסייעים לתלמיד שלך לצמוח תוך כדי. זאת אומרת, זה לא רק בדיוק, להגיד, אלא את נותנת כלים לצמיחה. בדיוק, בדיוק. הכלים לצמיחה הם קודם כל, הדרך שאני מאבחנת, רק רגע, אני לא יודעת למה נעלמתם לי. הנה, חזרנו. הדרך שאני מאבחנת, כשאני מאבחנת, אני מאבחנת לא רק לפי המקום, שכל מקום אומר משהו, ולא רק לפי הצבע. כשאני מאבחנת, אני גם מאבחנת לפי צורת הצביעה. זאת השיטה שאני פיתחתי. צורת הצביעה של המעגל יכולה להראות לנו באיזה מקום נמצא הבן אדם מבחינת מימוש פוטנציאל הנשמה. למשל, אם יש לי את הצבע הצהוב במרכז, או את הצבע הסגול במרכז, ואני יש לי טראומות שמפריעות לי לממש את הפוטנציאל של הנשמה. דרך הצביעה תראה לי איזה טראומות יש לי שם, מה קורה לי שם, למה לדוגמה, אני לא יכולה לממש לדוגמה, אני פעם אחת גיליתי בצורת הצביעה ילד שעבר אונס, ילד בן 13 שעשה מעגל צבעים ועבר אונס, ואז יכולתי, ואני גיליתי את זה אני ניסיתי להוציא את זה ממנו כמובן בדרכים שאני מכירה, וזה כאן הלימודים הרבים שלי עזרו לי, היותי מאמנת אישית ופסיכותרפיסטית הוליסטית, והצלחתי להוציא את זה ממנו ושיתפנו את ההורים שלו, והוא התחיל תהליך של צמיחה. הוא לא סיפר את זה עד אז לאף אחד. לאף אחד הוא לא סיפר את זה. זה פשוט הציל את הילד, מה שגיליתי במעגל. ואם אתם רוצים לדעת, אני אספר שהצביעה שלו במרכז הייתה מאוד מחולקת והראתה על טראומות קשות, וזאת הייתה הטראומה שהפריעה לו. בבית ספר הוא עבר אונס על ידי ילדים. אז אנחנו רואים גם במפה את זה, אנחנו רואים אם יש קשיים של קשב וריכוז, אני רואה איזה סוג של נשמה אנחנו, מה הייעוד שלנו, ואני רואה איך להתחיל תהליכים חדשים, ואני רואה איך, מה יכול לאזן ולרפא אותי, מלא דברים שאני יכולה לראות במפה, אם אני נמצאת במצב שאני מממשת את הפוטנציאל של הנשמה, או פחות. ויש דבר אחד נורא, החלק הכי מרפא במעגל, שזה אני מוכרחה לספר, אה, הוא משהו שקוראים לו הילוך האדמה. אפשר דרך הילוך האדמה בזמן אמת, כשקורה לנו משהו, לבדוק אירועים שקרו לנו, גם בזמן אמת וגם לא בזמן אמת, למה זימנו אותם לחיים שלנו, את האירועים האלה, ומה עלינו ללמוד מהם. כמובן זה מתבסס על הידיעה שיש לנו חוזים נשמתיים עם הסובבים אותנו, ואנחנו זימנו לעצמנו כל מיני אירועים. אני אתן דוגמה, אם היה לי ריב קשה עם האיש שלי, זה אירוע שנמצא בפוטנציאל שלי, בחוזה הנשמתי שלי איתו, וזה לא קרה סתם, זה בא ללמד אותי משהו, אז במקום להיקלע לכעסים, אני יכולה לבדוק בהילוך האדמה מה האירוע בא ללמד אותי. הלא, מטרת הנשמה היא לצמוח עוד ועוד אל הניצוץ האלוהי שבתוכנו. כלומר, בעצם מה שאת עושה לאנשים, את מעבירה אותם, לתלמידים שלך, את מעבירה אותם, או למטופלים שלך, ממצב של קורבן, אכלו לי, שתו לי, למצב שאני בוחר
ומה אני עושה. כלומר, לא מה ב- שקרה לי בחיים, אלא מה שאני בוחר לעשות עם מה שקרה לי בחיים, שזה העצמה בדיוק. וצמיחה. כן. בדיוק, שזה רואים דרך המעגל בהילוך האדמה, מה אני צריכה ללמוד. זה בדיוק מה שעשיתי עם הבן שלי, שגרמתי לו לקחת אחריות ולהגיד אני לא מסכן. דרך אגב, הסגול שלך באמצע, נוגי, אני חייבת להגיד את זה, סגול זה חשיבה רוחנית שהיא, זה לא סתם להיות ברוח, זה מדבר על לקחת אחריות על החיים שלנו, ולא להגיד אכלו לי, שתו לי, עשו לי, אלא להיות במקום הזה שמשתמש ברוח על מנת להתקדם בחיים. זה כאילו חשיבה גבוהה, זה הצבע הסגול. וככה אני בודקת את האירוע בהילוך האדמה, זה באמת מוציא אותי ממקום של קורבנות, גורם לי לקחת אחריות, ואפילו יכול לגרום לי בסופו של דבר להגיד תודה למי שהיה לי איתו אירוע לא פשוט. כי אז אני מבינה, זאת החשיבה הגבוהה הרוחנית, אני מבינה שזאת המתנה שלי דווקא, האירוע הלא פשוט, ולהוציא מפה, איך שאומרים, מאז יצא מתוק, ובעצם זה גרם לי לצמוח, זה גרם לי להתקדם בחיים. איזה... את כולך, אני אומרת, את כולך מעגל הצבעים, ואת כולך נתינה ורצון לעזור ולהצמיח אנשים, ולא סתם קראת לזה צמיחה, זאת אומרת, מעגל הצבעים לצמיחה רוחנית, שזה מאוד יפה. צמיחה חדשה, השם של צמיחה המעגל הוא חדשה, כן. צמיחה חדשה, וזה כן, באמת צמיחה חדשה שגורמת לנו לקחת אחריות. כן. מקסים. אז את דיברת גם על השלבים שהשיטה כוללת, נכון? כן, כן, כן. בכל הצמיחה, ועל קלפי האימון, אם את יכולה, מה גרם לך ליצור אותם, והאם בן אדם שלא למד את קלפי האימון יכול לרכוש את הערכה שלך, ללמוד ממנו, לצמוח ממנו. אז הקלפים שאני הוצאתי אותם בערך לפני 4 שנים, בעצם המטרה שלהם הייתה, בגלל שאני הבנתי כמה התדר של הצבעים מרפא וחזק, של צבעי הנשמה, דרך אגב, 13 צבעים, לא צבעי הצ'קרות, וגם הצ'קרות והנפש זה בסדר, אבל צבעי הנשמה יש רק 13 צבעים. וכשאני הבנתי כמה התדר הזה מרפא, רציתי שגם מי שלא עשה מעגל צבעים אינדיאני, יוכל לעבוד עם התדר המרפא של הצבעים. אז יצרתי את הצבעים, 13 צבעים, קלף של פירוש לכל צבע, אחר כך קלפי שאלות מתוך עולם האימון האישי, שאלות שאנחנו שואלים את עצמנו לגבי הצבע. למשל, הצבע הצהוב הוא אהבה, האם אנחנו יודעים לאהוב את עצמנו, מה אנחנו אוהבים בעצמנו וכולי וכולי. ואחר כך לכל צבע יש 4 קלפי שאלות, אחר כך יש קלפי משימות, משימות שאני פיתחתי כדי לעבוד עם התדר של הצבע, ויש 5 קלפים של תהליכי ריפוי שהתקבלו בתקשור, ובסופו של דבר יש גם 4 קלפים לכל צבע עם מסרים מהנשמה. ו, ואני עושה סדנאות של קלפים, ויש המון אנשים שקנו את הקלפים והם לא עשו מעגל צבעים. כמובן שאם עשית מעגל צבעים זה מרחיב עוד יותר את העבודה, אבל אפשר גם אם לא עשית מעגל צבעים. אה, כלומר, אתה צריך מאמן מצמיח, קוראת למטפלים שלך מצמיחים, שזה שם מקסים בעיניי, תודה. אז את צריכה מצמיח שילווה אותך בתוך התהליך, או שאת בונה על זה שבן אדם קנה את הערכה והוא מצמיח את עצמו תוך כדי. אז גם וגם, א', יש הוראות מאוד ברורות בקלפים, ממש הוראות ברורות, שלב אחר שלב שאני עשיתי, שאני רשמתי אותם, ויש דרך לעבוד איתם, בהוראות רואים כתובה הדרך לעבוד איתם, אז זה גם מטפלים שיכולים לעבוד עם המטופלים שלהם בעזרת הקלפים, וגם אנחנו יכולים לעבוד עם עצמנו. שזה הדבר הכי הכי חשוב בעיניי. אז כמובן, מי שרוצה לעבוד עם מטפל, המטפל מביא גם מה שיפה בקלפים ובמעגל,
שכל אחד יכול להביא גם את כל השיטות שהוא למד, ו, ופשוט לשלב אותם בתוך העניין. בתוך הצבע, בתוך מה בתוך שעלה. הצ... כן. בדיוק, בתוך הצבע, כי הצבע הוא רק מוסיף ומוסיף, והוא באמת תדר מאוד מרפא. רותי, אני רוצה מתוך החוויה שלי, תתקני אותי, להגיד מה זה מעגל הצבעים, כי את, כאילו זה לגמרי ברור לך ואת רואה לנגד עינייך, ואני אומרת, מי שלא חווה את המעגל הצבעים בעצם לא מבין, אז אם אני יכולה לסכם את מה שאני חוויתי ממך, ואז תתקני אותי. אז יש את ה-13 צבעים, אמרת לנו לרשום אותם. נכון. ואז אמרת לנו למספר בין אחת ל-13, כאילו לכל צבע לתת מספר משלו. אז לא. תיקון. קודם ביקשתי לעשות רשימה של מספרים מאחת ועד 13. על הרשימה הזאת אני הלבשתי את סדר הצבעים הקוסמי הראשוני, אז לכל אחד זה יצא במקום אחר. סדר הצבעים זה אדום, צהוב, כחול, ירוק, ואז אם אדום הוא בסדר הראשון, ואת רשמת את מספר 5 ברשימה של המספרים, אז האדום ייפול לך במספר 5. זה כן. בחירה שאת לא יודעת, כאילו את לא יודעת מה את כלומר, אז בוחרת. יצרתי את המספרים בין 1 ל-13 בסדר שאני קבעתי אותם. הכלי שלי זה עפעוף, אז אני עפעפתי איזה מספר לתת לכל אחד. אז כאילו קיבלתי את מפת הנשמה שלי אני אגיד, מהבריאה, מהשדה שהעפעוף שלי מחובר אליו. היה מאוד מדויק. וזה היה מאוד מאוד מדויק ומאוד מאוד התרגשתי מהמפה שנוצרה. ואז למעשה את אמרת לנו, טוב, תצבעו, יצרנו עיגול, תראי רגע את הקלפים כדי שיראו מה זה מפת הנשמה. רגע, שנייה, יצא כן, לי הנה. ככה. כן, פה אנחנו רואים את מפת הנשמה, את המעגל הפנימי, שאצלך הוא לא לגמרי ברור המעגל הפנימי, לא צבע אחד, אלא עשית בתוך המפה הזאת כמה צבעים. זה קריסטל, זה זה קריסטל. הקריסטל, כן, אוקיי. כן. ואת שאר הצבעים, ואז את אמרת לנו, עבר, והתחלת לנתח את המפה על פי הצבע, והדברים היו מאוד, כאילו המיקום של הצבע, והדברים היו מאוד מאוד מדויקים. אני חוויתי באופן אישי, ככה התרגשתי מאוד ממה שעלה. אז כלומר, אני ממש מבינה שזה בעצם, זה כלי אבחוני כמו עוד כלים אחרים, שזה מאוד מדויק ומאוד יפה, ומפתיע, כי אתה בוחר צבע ואתה לא מתאר לעצמך כמה דברים יעלו מתוך הצבע, ואחר כך הקטע האימוני, היכולות שלך להצמיח את הבן אדם וללוות אותו, או כל, אני אגיד מטפל אחר, אני אוהבת כאילו אני מעדיפה להגיד מצמיח אחר, בעצם יכול לעשות את זה בדרך שלו, את בעצם מאפשרת לו לעשות את זה בדרך שלו, אבל לגמרי, לגמרי, העיקר שיצמח. בדיוק. זה הדבר הכי חשוב בעיניי, העיקר לצמוח עוד ועוד, ובעצם הצמיחה שלנו היא נעשית אם אנחנו לומדים לאהוב את עצמנו, להאמין בעצמנו ולכבד את עצמנו. הכל הרי מתחיל בתוכנו. אז כמה שאנחנו עושים עבודה עם עצמנו, אנחנו יכולים לעשות עבודה עם אנשים אחרים. אם אנחנו עושים עם אחרים ואנחנו לא עשינו עם עצמנו, כולם ירגישו בזה. זה לא יהיה אמיתי וזה לא יעשה עבודה. לא נצמח. איזה יופי, איזה יופי. זה פשוט, זה מרגש מה שאת מציעה לעולם. אותי זה מאוד מרגש, כי זה נותן, נותן עוד כלים לאנשים נפלאים, שאני מעדיפה לקרוא להם מצמיחים מאשר מטפלים, כי מטפל מטופל זה יוצר ככה הבדלי גובה, ומצמיח זה להפך, הוא בא מלמטה, מאפשר אני נכון. אגיד, למטופל שלנו, לנבט שלנו, למי שרוצה לצמוח, כשבעיניי צמיחה רוחנית היא מקום שאני מסתכל על הדברים בצורה אחרת, בצורה גבוהה יותר. מה שאת אומרת, אני רק רוצה להגיד, מה שאת וטיפ אומרת זה לסיום, כן. כן, לא, אבל רציתי כן. עוד טיפה, שנייה, מה שאת אומרת כל כך חשוב, כי בעצם אני כל הזמן אומרת לתלמידות שלי, אתן צומחות ואני צומחת. זה מאוד מאוד חשוב. אני גם, אין לי, לא צמחו לי כנפיים, יש לי עוד הרבה עבודה, ולכן אני אומרת להם רק אל תבקשו ממני לשלם לכם על הלימוד שאתם לומדות אצלי, אבל חוץ מזה אנחנו צומחות ביחד.
הטיפ החשוב שאני רוצה לתת, אני לא רואה את השעון, אבל אני מקווה שנשאר 5 דקות לטיפ, אפילו לא, פחות. נגמר, נגמר הזמן. נגמר זמן? אז אוקיי. כן. אז הטיפ, אז העולם שלנו הוא לא פשוט, ובאמת הכל מתחיל בתוכנו. אז כשאנחנו עושים עבודה שבה אנחנו לומדים לאהוב את עצמנו, להאמין בעצמנו ולכבד את עצמנו, ככל שנעבוד בחלקת אלוהים הקטנה שלנו, נוכל להקרין החוצה אהבה, אמונה וכבוד, וככה יהיה לנו עולם טוב יותר. תודה רותי. תודה שיש אנשים כמוך בעולם שלנו. כבר עשית אותו לטוב יותר. תודה רבה, תודה רבה. תודה, היה לי לעונג.